כולם מבינים עברית. נתחיל הקלטה ועושה שיתוף מסך. והיום אנחנו נתחיל בסדר הרגיל שלנו. בדרך כלל אנחנו מתחילים מקוויז קטן, שזה חומר מהרצאה שלה יחסית פשוטה, עם חומר פתוח. אתם כתבים תשובה. כשהיה הרבה סטודנטים, אז שלחו לי מודל, ובגלל שמעט סטודנטים, אתם יכולים לשלוח לג'ימל שלי, עם attachment. תעשו צילום ותשלחו attachment. אז בואו נתחיל מזה. האם שאלה, ראים שאלה, כן? להראות שחיסיון של פונקציה כמורה הוא מוגדר חיובי. נשתמש בעברית, פוזיטיב סימי דפינית. חצי, חצי מוגדר חיובי. או בעברית נדמה לי שאומרים מוגדר אי שלילי, משהו כזה. פוזיטיב סימי דפינית. אז אפשר להתחיל לעבוד ותרימו יד ב... תרימו יד בזום, יש אופציה כזאת להרים יד, שאתם, כל אחד שהוא מוכן. אפילו אני מחבא מיקרופון שלי וגם מצלמה שלי. גם אתם תרגישו חופשי, להשאיר פתוח או לכבות מה שאתם רוצים. לא הוכחת את זה בהרצאה? זה, כן, אז זה קוויז רק לוודא, המטרה של קוויז הזה זה רק לוודא שאתם באים לכיתה אחרי ששמעתם הרצאות. אוקיי. שתהיו מוכנים. נגדיר הקלטה ושיתוף מסך. לשלוח תמונה בג'ימל פשוט של הפתרון שלי על דף, זה בסדר? כן, זה מספיק. זה ממש לא פורמלי, כי המטרה היא יחידה, שיהיה לכם סטימולה לבוא לשיעור שלנו אחרי ששומעים הרצאה, לא לפני ששומעים. בסדר. רק שנייה, אני אעשה... שיתוף מסך. שזה. כן. ואז אנחנו ממשיכים עם שיעור שלנו. אתם יכולים להריד יד, אריאל. איפה אנחנו? רק שנייה, אני צריך לסדר. משהו השתנה פה. משהו השתנה. טוב, בסדר. אז עכשיו השיעור הזה הוא יחסית פשוט, למרות שכמירות, קונבקסיות זה כמירות בעברית. כמירות זה נושא די חדש, לא כל כך לומדים אותו לפני ש... נכנסים לעניין של אופטימיזציה. אז בהרצאה נתנו דוגמה שאם יש לי מספר קבוצות, איפה פה פוינטר? אם יש לי מספר קבוצות כמורות, אז גם חיתוך שלהם זה גם קבוצה כמורה. ובכיתה נתתי דוגמה. אז
אם נגיד לקחתי שתי נקודות שהן שייכות ל-C1, אז גם קומבינציה כמורה, אלפא איקס פלוס 1 מינוס אלפא איי, גם חייב לשייך ל-C1. ואותו דבר ל-C2. אז אני אומר ככה, אם יש לי שתי נקודות בחיתוך של קבוצות, אז שתי נקודות האלה שייכות לכל כל קבוצה, אז גם נקודת ביניים שייכת ל... שייכת לכל קבוצה. אז אם יש לי נקודה ששייכת לכל קבוצה, אז היא שייכת גם לחיתוך. זה סכמה של הוכחה. עכשיו אנחנו נרחיב זה. רק משהו קרה, משהו השתבש לי בזום. כן, עכשיו אנחנו עוברים לדוגמה שנייה. דוגמה שנייה זה סכום של קבוצות. איך מגדירים סכום של קבוצות? פה יש ציור. נגיד יש קבוצה S1 שזה עיגול קטן כזה במרכז הצירים, וקבוצה S2 זה עיגול גדול פנימי פה. מה זה סכום של קבוצות? זה אוסף של כל נקודות, סכומים של נקודות מ-X1 ו-X2. נגיד אם אני לוקח נקודה על עיגול, על גבול של עיגול פנימי, אז אם אני מוסיף נקודה עם S1, אני מקבל כל נקודות בעיגול קטנצ'יק הזה. אז אני אראה באופן גרפי שסכום של שתי קבוצות האלה זה יהיה עיגול חיצוני הזה. ועכשיו באופן פורמלי אנחנו רוצים להראות שקבוצה הזאת כמורה. אז בואו ננסה ללכת בסכמה דומה. X1 שייך, X1 ו-Y1 שייך לקבוצה C1 ו-X2 ו-Y2 ל-C2, ואז לשחק עם זה באופן דומה ולהראות שגם סכום שייך לסכום של קבוצות. לפתח נקודת ביניים כמו שעשינו פה, כן? רק שנייה, רק שנייה. אפשר לשאול שאלה? כן. פה העיגול הקטן, המרכז שלו הוא בראשית, נכון? כן. כשהעיגול, המרכז שלו לא בראשית, של הקטן לדוגמה, אז זה לא יהיה איזשהו, אני לא צריך לצייר בעיגול הגדול איזשהו עיגול קטן שהמרכז שלו הוא בכל נקודה בעיגול הגדול. כן. כאילו אני צריך משהו יותר, נראה לי, אליפס, זה של יהיה אליפסה משהו, כזה. כן, אתה צודק. ואפילו אני אשאל, אז איך יראה סכום של S1 ו-S2 אם S1 הוא לא בראשית הצירים? זו שאלה לכולם. פשוט כאילו צריך לסקר על כל נקודה בעיגול הקטן כאל וקטור, ופשוט להוסיף את הוקטור הזה לכל נקודה בעיגול הגדול. זה סוג כן. של אליפסה כזה. זה פשוט עיגול יותר גדול מוזז. מוזז ב... לפי נניח האמצע של ה... שהחדש, אתה מזיז את זה לאמצע, את כל העיגול הגדול לאמצע החדש, כאילו שבעוד התוספת של S1, ומגדיל אותו ברדיוס שלו מהראשית צירים. נכון? אז יהיה כמו עיגול גדול פה, אבל עוד יהיה מוזז, כן? כן.
נכון, נכון. אז זה יישאר, הסכום יישאר עיגול? סכום יישאר עיגול, רק הוא יהיה מוזז. בדוגמה הזאת, אבל זה כמו אילוסטרציה. אפשר לצייר כל מיני צורות. זה רק לתת קצת אינטואיציה מה קרה פה. אוקיי. אני יכול לבקש ש-S1 יהיה עיגול ו-S2 יהיה ריבוע. ולבקש לצייר איך יראה סכום. גם אפשר לדמיין, זה לא יהיה קשה מדי. נדמה לי שזה יהיה ריבוע יותר גדול עם פינות, אולי פינות יותר עגולות, משהו כזה. אבל פורמלי אנחנו עכשיו צריכים ללכת לפי הגדרה ולנסות להראות שהסכום זה נמצא כמו. זה תרגיל עצמי? כן, זה תרגיל, זה תרגילי כיתה שמי שמגיש פתרון מקבל בונוסים שלנו. ואם אין אף אחד שמגיש פתרון, אז אני מספר פתרון לכולם. אבל זה, אני מקווה שזה פשוט. ואני גם מבקש שתרימו יד כשאתם מוכנים, בדרך כלל בריא שתתחילו להסביר כשיותר מבן אדם אחד פתר. רגע, אנחנו מוכיחים את הטענה 2 עכשיו? נכון. טוב. צריך לשלוח גם את זה באימייל? לא, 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 רק את זה. אולי אני, תזכירו לי, איתי עוד לא הראה לנו פתרונות לפני שבוע, כן? אולי איתי רוצה להראות על המסך? בטח. שנייה, אני מקווה שזה יתעדכן אצלי. איפה כתבת? במסך? בטאבלט. בטאבלט אני יכול לשתף מסך, אבל שנייה אחת, רק לוודא שזה יתעדכן. אז אני אעצור מסך שלי. אני רואה שעדיין לא התעדכן, אז... הנה, כן התעדכן. כן, אז אני אשתף מסך. זה מי... מפה. אז יש לנו את ההגדרה של C1 ו-C2. כן. זה כל הקומבינציות של x1 ו-x2, כל אחד מ-c1 ו-c2, שניהם קונבקס. אומר, יהי x1 ו-x ו-y מהקבוצה החדשה, ואיזשהו אלפא בין 0 ל-1. לפי הגדרה ששייכות לקבוצה, אז קיימים x1 ו-y1 ששייכים ל-c1 ו-x2 ו-y2 שייכים ל-c2, ככה ש-x שווה x1 ועוד x2, ו-y שווה y1 ועוד y2. כן. מהקונבקסיות של C1 ו-C2 אנחנו מקבלים את שתי השורות הבאות. לכל אלפא בין 0 ל-1 הדבר הזה מתקיים. סליחה, אני התבלבלתי פה בין... פה אמור להיות X2. לא, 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 לא. לא? אני טועה. לא, היית בסדר. X1 ו-Y1 שייכים ל-C1, נכון, כן? נכון. x1 ו-y1 שייכים ל-c1, בדיוק. אז כאילו מקונבקסיות אנחנו מקבלים את זה. אני מסתכל על הערך, על הביטוי alpha x ועוד 1 מינוס alpha y, מציב את ההגדרה של x ו-y, כמו שהגדרתי אותה, פה,
מפצל את זה לשני ביטויים, אני יודע שהביטוי הראשון שייך ל-C1, הביטוי השני ל-C2, ומהגדרה של שייכות הקבוצה, כל הביטוי שייך ל-C1 ועוד C2, אז בעצם הסכום הכמור, כאילו הקבוצה סגורה לסכום כמור. מצוין, מצוין. יש שאלות למישהו או התייחסות ל-comments? מה זה הערות, כן? comments זה הערות, כן? שאלות או הערות. טוב, אז איתי, תודה רבה. תרשום ברשימה שלך 0.3 נקודות, ואחר כך אנחנו נשלב ביחד. תודה. אתה יכול לעצור שיתוף מסך? כן, ואני מחדש שיתוף מסך שלי. כן, בוא נלך בעיה בעיה. אז שאלה מספר 3. אז יש לי X שייך ל-C. יש לי קבוצה שזה כל AX'ים ש-X שייך ל-C. ושאלים האם קבוצה, לקבוצה הזאת כנראה שצריך לתת עוד שם אחד, נגיד S שווה אוסף של כל AX'ים. אז כן, ולהראות שזה קבוצה כמורה. נדמה לי שיחסית קצר. לכל מטריצה A? לכל מטריצה A, נכון. כן, זה מאוד חשוב שהמיפוי הזה אפילו לא חייב להיות הפכי, כן? יכול להיות non-inverted. תחשבו, זו שאלה מצוינת. אם יש לי גוף שהוא כמור, כן? אם אני אעשה במטריצה מנוונת, היא יכולה להפוך אותו, נגיד, הטלה שלו על מישור, כן? זה יהיה משהו שטוח, אבל עדיין השטוח הזה יהיה קבוצה כמורה. טוב, אני אעצר הקלטה ווידאו שלי, ושאלה, פעם שעברה, האם תום הראה לנו פתרונות? לפני שבוע. יפ, פתרון. גם עכשיו אני לא בטוח ש... שאני עדיין לא בטוח. לא, לא, לא. אם עוד לא הראה לפני שבוע, אז יש לך עדיפות. אם לא, אז יש עדיפות לאריאל שהוא היה פתאום. אוקיי, אז אם אני טועה, אז מורידים את זה מהקלטה. זה לא... האמת, מטעויות לומדים יותר מפתרונות נכונים, אז אצלנו בכיתה לא מפחדים לטעות. אוקיי. אתה יכול להראות לנו, אני ארצה. אני עשיתי על דף, אז לא כל כך... אז על דף אפשר לעשות שתי דברים, או לעשות צילום בסמארטפון, או אפילו בזום, אתה יכול לקרב ל... מצלמה, לעשות סקרין שוט. אני אוקיי, אני אקפל תעשה שירות. תמונה, שנייה, תעשה לא יודע תמונה, אם רואים את זה. לא, לא. איך אני... תעשה תמונה שלך במסך מלא, בזום. איך אני עושה פול סקרין? פין או משהו כזה, פין נדמה לי על ה... על ה... אני במסך מלא. כן, אתה מקרב שרואים זה טוב, אבל אני לא יודע אם אתם... ועושה סקרין שוט אם אתה תצליח. אם לא, תצטרך לעשות סקרין שוט עם סמארטפון או משהו כזה. או שאני... עשית האמת סקרין היא שוט? לא הצלחתי, פרינט סקרין. אוקיי. לא רואים את זה. אתה רוצה שאני אנסה להסביר פשוט? כי זה יחסית לא כל כך... לא, עדיף עם כתב שגם ל... טוב, אז אנחנו נותנים עכשיו עדיפות למישהו אחר,
ופעם הבאה מי שרוצה להראות הוא רגע, אני אנסה עוד פעם אחת, רגע. פיל אמרת, איפה אני עושה... תוריד את הבקראונד, תוריד את הבקראונד זה של הבקראונד הוא טשטוש. אצלי, הבנתי, או. יופי, עכשיו אני עושה סקרין שוט. רגע, זה בכיוון הנכון? או שזה הופך תמונה? לא, זה נכון, נדמה לי שזה נכון. אני מקווה, לא רואה טוב. לא, לא, זה נראה לי הפוך, זה הופך את התמונה. לא, לא, אצלך זה יכול להיות הפוך, אבל אצלנו... אצלי? הבעיה שאני לא רואה. אני מנסה להראות שהתמונה של A מתחת ה... לא, לא, אצלך הכל בסדר. עשית סקרין שוט? תפרין סקרין. אוקיי, עשיתי סקרין שוט. ועכשיו תעלה אותו על המסך שלך. שייר. איך אני מראה שייר סקרין שוט? פיינט נגיד. פיינט. אוי ובוי. אני אנסה, אם לא. אתם לא תראו טוב, אז אנחנו... אז אני עכשיו עושה שייר, יש לי פה פיינט, יש פיינט, שייר פיינט, רואים משהו? שממש לא טוב, זה בדיוק תמונת ראי. אתם יכולים לקרוא? אז כן, אתה צודק, מישהו אחר היה צריך לעשות סקרינשוט. בוא נעזוב את זה, או תסביר במילים, תסביר במילים, בסדר. אני רוצה להראות שהסט, למעלה כתבתי שהסט AX, ש-X שייך ל-C, הוא קונבקסי. כן, ואני רוצה להראות שהתמונה של C תחת מטריצה A, אני לוקח את שני X'ים, X1, X2, ששייכים ל-C, אז זה AX1, AX2, וכאן אם רואים את העכבר שלי, אלמנטים בסט שהגדרנו. עכשיו אני מדבר על הליניאריות של נניח אלפא בין 0 ל-1 או למדה או לא משנה איזה אלפא אני כתבתי של AX1 ועוד 1 מינוס אלפא AX2 כן. אני רוצה להראות שזה גם קונבקסי עכשיו בגלל שזה גם A שייך טרנספורמציה ליניארית לקבוצה שלנו F, נגיד. נכון, אז A בעצם בגלל שהיא מטריצה זה טרנספורמציה ליניארית, נכון? אז אלפא של AX1 ועוד 1 מינוס אלפא AX2, אני יכול להגיד שזה שווה ל-A, המטריצה A כפול אלפא X1, זה פה בתוך הסוגריים, ועוד A כפול 1 מינוס אלפא כפול X2, נכון? בגלל שהיא ליניארית. וזה שווה... בגלל עוד פעם הליניאריות של A, ל-A כפול, פה בסוגריים יש לי רק אלפא x1 ועוד 1 מינוס אלפא x2. אוקיי? הצלחנו להוציא את A החוץ. עכשיו x1, x2 שייכים ל-C זה קונבקסי, אז אלפא x1 ועוד 1 מינוס אלפא x2, כן? זה גם שייך ל-C, זה מה שסימנתי בכוכבית. כן. ולכן A כפול הביטוי הזה של הכוכבית הוא שייך לסט AX, ש-X שייך ל-C. מעולה, מעולה, שייך לסט S, כן. סט S, סליחה, כן. הסט, נקרא לו S, כן. זהו, לעשות סטופ שייר או שזה... טוב, אני מצטער, אני פעם הבאה אנסה לצלם כן. נדמה לי שאפשר לעשות אופציות על המצלמה או בזום, האם להראות לך... טוב, אז זה אני מצטער, זה המלצה שלי לא טובה. צריך לעשות צילום עם סמארטפון כנראה. ואז לעלות. בסדר, אני אעשה את זה פעם הבאה. טוב, תום, אז יתקבל? תודה רבה. יש שאלות? נדמה לי שדוגמאות פשוטות, אין פה הרבה שאלות. ואנחנו עוברים לדוגמה הבאה. אני חוזר לשיתוף מסך. ודוגמה הבאה טיפונת יותר מעניינת. אם יש לי פונקציה כמורה, עכשיו
אין בדף הזה הגדרה של פונקציה כמורה, אבל אני, איפה להזכיר? רק שנייה. Introduction to Optimization. איפה פונקציות כמורות? כן, פה יש הגדרה של פונקציה כמורה, בסדר? פה יש הגדרה של פונקציה כמורה, ובשאלה שפונקציה מנקודת ביניים, כן, פה בתמונה רואים טוב. אם יש שתי נקודות x ו-y, אז פונקציה בנקודת ביניים היא קטנה שווה לפונקציה ליניארית שמחברת את הנקודות האלה והערכים שלהם. ואז שאלה שלנו, לפונקציה יש מה שנקרא level set, או לפעמים קוראים זה sub-level set. אוסף נקודות שפונקציה קטנה שווה מאיזשהו מספר אלפא. אז צריך להראות שהקבוצה הזאת, כתוב פה level set, אבל לפעמים בספרות קוראים זה sub-level set, זה קבוצה כמורה. זה משימה שלנו. ואנחנו הגענו להפסקה. רק פה יש קצת יותר כתיבה, שאומרים שפונקציה כמורה זה מסט כמור למספרים ממשיים. בוא במקום סט כמור פה ניקח Rn. מ-Rn, איפה לכתוב? מ-Rn ל-R. Rn. ופה גם Rn. זהו, זה משימה שלנו, יש לנו עכשיו הפסקה, 10 דקות ועוד נגיד 7 דקות, 7 דקות לפתרון, אז בואו נתפגש ב-20 ל-6, בעוד 18 דקות. בסדר? אם אין שאלות. לעצור בינתיים הקלטה, נכון? כן, גם אני אעצר הקלטה, אני אעשה פאוס לריקור. בסדר? כן. אז אריאל מראה לנו שאלה הבאה. רואים את העכבר שלי או ש... תראה עוד פעם? כן, כן, רואים. אוקיי. אז... צריך להוכיח כאילו האזור מתחת לגרף הוא קונבקס, כאילו נתון ש-C הוא קונבקס, וצריך להוכיח או C או R, כאילו החלתי עם C, שזה רק תחום קונבקס, וה-F הוא מ-C ל-R, וזה הסט. כל ה-X'ים ככה שהפונקציה ב-X קטן שווה מאיזשהו סף. Okay. אז בוא נניח שיש שתי נקודות ששייכות לסט, אז לכן שתי הנקודות גם שייכות בסט המקורי C, וגם הערך של הפונקציה בנקודות האלה גם קטן מ-A, בגלל שזה שייך לקבוצה S. אז עכשיו, בגלל ש-C הוא convex domain, וגם f הוא פונקציה קונבקסית, אז כאילו מתכונות של פונקציה קונבקציות, אז ה-f, כאילו הפונקציה על באיזושהי נקודה בין שתי הנקודות, אז קטן שווה מה-alpha, כאילו, זה אי שוויון ידוע של פונקציה קונבקסית. כן. שפונקציה, במילים פונקציה כמורה, קונבקסית דרך אגב, בעברית זה כמורה. אוקיי.
שפונקציה גמורה בנקודת ביניים היא קטנה שווה מפונקציה ליניארית, כן? אוקיי, כן, מפונקציה אוקיי, אפינית, מחברת בין נקודות, כן. אוקיי, אז השוויון, האי שוויון הראשון, ואז הצבתי את מה שכתבנו למעלה, שהפונקציה קטן שווה מהסף A, ולכן קטן שווה מאלפא A ועוד אחת פחות אלפא A, וזה שווה ל-A. אז כן. קיבלנו שה-F, כאילו שהפונקציה בנקודה הזאתי קטן שווה מ-A, וגם בגלל ש-C הוא קונבקס, אז גם הארגומנט של הפונקציה שייך ל-C. אז בגלל שזה גם שייך ל-C וגם הפונקציה בנקודה הזאתי קטן מ-A, אז זה אומר שהנקודה הזאתי שייכת ל-S. וזה היה נכון לכל אלפא בין 0 ל-1, לא קיבלתי את זה. לכן S הוא כאילו קבוצה כמורה. קבוצה כמורה, כן, מעולה. יש שאלות, הערות לאחרים? טוב, אז תודה רבה, אריאל. ונדמה לי שלמג'דה, בוא אני אחזור לשקפים שלי. נעשה שיתוף מסך. דווקא רק שאלה על השורה קודם שאריאל הציג של האי שוויון, זה עוד לא יושב לי למה, כאילו הוא אמר שזה משהו ידוע, האי שוויון הזה, שהפונקציה של הביטוי קטנה שווה מה... כן. רק יהיה קצת שנייה, רק אינטואיטיבי. שנייה, אני צריך להראות שקפים שלי ואנחנו נדון על השאלה הזאת. תודה על שאלות. אני תמיד מודה על שאלות כי זה עזר גם לסטודנטים אחרים. כן, אז מה היה, שנייה, מה היה הביטוי? כן. התכוונת על זה? כן. טוב, זה הגדרה של פונקציה כמורה. בצורה גרפית, יש לי שתי נקודות x ו-y, אז פונקציה, גרף פונקציה בין נקודות האלה, הולך קטן שווה מפונקציה אפינית כזאת, שמחברת בין נקודות. אם תסתכל בזהירות, תראה שמה שכתוב פה זה... מה שכתוב בצד ימין זה פונקציה אפינית כזאת. ובצד אתה שמאל זה צודק, פונקציה כן, עצמה. אוקיי, צודק, תודה. זה דווקא דוגמה הזאת שפתרתם היא מאוד טובה כי היא מחברת שתי עולמות ביחד. כן, ואנחנו חזרים לשקפים שלנו ולמג'ד הייתה שאלה. לפני הפסקה. נכון. כן. יש לי שאלה לגבי המצב בעיה שלישית. כן, פה, רציתי כן. להבין כאילו, נכון, האם פה גם צריך לוודא ש-AX הוא גם שייך לסט של C? בואו נגיד, כי אתה בסוף מכפיל A ב-X, בואו נגיד A זה מטריצה של מיליון למיליון, כן. בסוף X שייך ל-C, זה אומר לך שיש לך שם פונקציה F, שמקיימת שבתחום הזה היא כמורה, נכון? אני מבין נכון? שנייה. תן לי לחשוב לרגע. X הוא נמצא בקבוצה C, אולי אני אצטרך לקשקש אפילו קצת. נגיד, יש לי, לא כל כך רואים טוב. נו, מה הצבע? צריך צבע יותר חזק. אפילו אדום. Clear all grid. נגיד יש לי קבוצה שזה קבוצה C. ויש לי מטריצה A שממפה C לקבוצה אחרת. נגיד לדוגמה, אפילו C נגיד מרוכז
מסביב ראשית הצירים, ו-A מכפילה כל וקטורים בכמה. היא יכולה לנפח C, ויכולה לזזיז אותו, להזיז לא, כי זה ליניארי, אנחנו לא אומרים על הפיני, אבל אפילו היא יכולה למפות, אם C זה נפח, A זה יכולה לעשות הטלה, פרויקטור, כן? נכון, C כן. יכולה להיות שטוחה, אז זה כן. אז עכשיו, כן. ובהינתן זה, אתה עדיין עם שאלה שלך? כן, אני רק מנסה להבין, אוקיי, אז אתה עכשיו עשית הטלה, עכשיו יש לך וקטורים, בוא נגיד בהתחלה הסט C זה היה בוא נגיד מעגל היחידה, אוקיי? כן. ואתה יודע שמעל מעגל היחידה יש לך פונקציה כמורה, אבל בוא נגיד שמחוץ למעגל היחידה הפונקציה לא כמורה. שנייה, שנייה. אין פה פונקציה בכלל. אנחנו פה מדברים, שאלה שלוש, היא על קבוצות. אז אולי פה יש משהו, אני לא כל כך מבין, כאילו... יש לי קבוצה כמורה C, ו-A, וקבוצה נגיד שאני אקרא אותה S, אופס, S שווה, זה S שלי. זה אוסף של כל AX'ים, כש-X שייך ל-C. פה אין בכלל פונקציה, כן? יש מיפוי בין שתי קבוצות. אני בכלל, אני מדבר על משהו אחר. השאלה שלי, אם כן. אתה אומר שסט הוא קונבקס, אוקיי? כן. זה אומר שיש לך פונקציה ספציפית, נכון? שכל x שבתוך הסט מקיים את האי שוויון של הקמירות, שנייה, שנייה, נכון? שנייה. או שפה לא הבנת את זה. אני אחזור, זה דווקא טוב שאנחנו מפתחים דיון כזה. כאילו בצד, אבל אולי אני אמחוק שוב פעם כל הציורים, כל מה שכתבתי, ונעשה מחדש. אז יש לי קבוצה C, נגיד אתה אומר זה עיגול, כן? כן. זה שהיא כמורה זה שאני לוקח כל שתי נקודות בתוך העיגול הזה, ואם אני מחבר, אז כל נקודות ביניים הן גם שייכות לקבוצה C שלי, זה הגדרה. ונגיד, מה שדי אפייני זה מטריצה A מסימטרית היא מפה עיגול לאליפס. האמת שאם אין קבועים זה, אם עיגול ממוקם נגיד על ידי ראשית צירים, גם אליפס. אבל אם עיגול מוזז, אז אליפס גם יכול להיות מוזז. וזה כותבים לפעמים בצורה אבסטרקטית, S שווה AC, אבל S זה אוסף של כל Xים, כן? Xים בתוך... סליחה. נו, איפה אנדו? איך זה אוסף של כל y שווה ax, כן? כן. x בתוך c. כן. עכשיו, אולי סדריים כאלה. בסדר. כן. אז מה... לא, עכשיו, אוקיי. נדמה לי הבנתי, כן, התבלבלתי קצת, לא. זה מדובר טוב. פה על סטים. כן, טוב התבלבלתי, טוב סליחה. שהתבלבלת בין פונקציות לקבוצות, כן. כן. טוב, טוב, מעולה ש... בסדר, תודה. לאחרים יש שאלות או הכל ברור? טוב, אז אני מוחק. למחוק הכל. אני מקווה שאני עדיין אעשה, אני אעשה את ההקלטה, מעולה. בואו ננסה להתקדם. אנוטייט. אני עצרתי אנוטייט. בואו ננסה להתקדם.
זה בעיה הבאה שלנו. נגיד יש לי פונקציה ממשתנה U שהיא כמורה וגזירה פעמיים, ויש פונקציה מ-X שזה F של AX. אז אנחנו רוצים להראות ש-P זה פונקציה כמורה. זה פונקציה שרשרת, שבשרשרת יש טרנספורמציה פינית. ש-P זה פונקציה כמורה, אפשר בדרך ישירה להראות את זה, אבל אני מזמין להשתמש בזה שאנחנו יודעים חיסיון של F של AX, ואני מזכיר אפילו, איפה אני אכתוב, אפשר לכתוב אפילו פה, שמה זה חיסיון של P? נו, יש פה יותר מדי אפשרויות לכתוב זה. זה אני פחות אוהב. איפה אנדו? יש כתיבה של אקרבט וכתיבה של זום. נדמה לי שכתיבה של זום היא קצת יותר יציב. אז מה חיסיון של פי? אם מישהו זכר יגיד... אמרנו שזה סמי-פוזיטיב, סמי-דפיניט, הוכחנו. נכון? כן, אבל כן, זה כן. זה צריך לראות שזה פוזיטיב סימי דפינית, נכון, תודה רבה. אבל מה הנוסחה של חיסיון של פונקציה שרשרת כזאת? זה עשינו בשיעור לפני שבוע. אם למישהו יש רשימות, אם לא, אז אני אזכיר. זה מעניין. עכשיו אני יודע אם אתם שומרים איזה שהם רשימות בלפני שבוע. עשינו עם ה-A טרנספוז, עשינו את הפירוק הזה של המטריצה, נכון? זה היה בשיעור הקודם או, או בזום של הבית? אני לא זוכר. A טרנספוז זה גם וגם. כפול הנבלה בריבוע P, לא, F, F. כאילו ש... F? כן, okay. כפול A. בלי ארגומנטים. כן, כך, ממש. אז יש לנו מטריצה הזאת. והבעיה שלנו עכשיו יחסית פשוטה, אבל היא מוסיפה להבנה שלנו. אם אני אגיד שמטריצה באמצע היא פוזיטיב סמי דפינית, אז אני רוצה להראות שמטריצה כולה היא חצי מוגדרת חיובית, או מוגדרת היא שלילית לפעמים. אני רוצה להראות שהמטריצה הזאת פוזיטיב סמי דפינית. ודרך להראות זה בדרך כלל להכפיל לווקטור, איזשהו וקטור X, או בגלל ש-X משתמשים כמו ארגומנט, אז לווקטור Z. נגיד... כל זה מטריצה W, כן? Z טרנספוז W Z לכל וקטור Z. מה ידוע על הגדרה, כן? מתי מטריצה W פוזיטיב סמי דפינית? לפי הגדרה, כן? מה אומרים על ביטוי הזה? גדול שווה 0. גדול שווה 0. גדול שווה 0 לכל Z. אז זה אנחנו צריכים להראות עכשיו, זה כמעט עשינו, אבל צריך להשלים תמונה. אם מטריצה נבלה בריבוע F זה מטריצה, כן? היא מוגדרת חיובית, להראות שכל הבניין הזה הוא גם מוגדר חיובית. יש לכם עוד כמה דקות. מג'ד, היד שלך זה
שאלה פעם קודמת או קודמת. כבר פתרת? לא, מפעם קודמת. כן, אז אתה אני כבר מוריד את יכול הילד. להגיד. כן, תודה. כאילו בעל פה אני חושב אולי אני צריך לעשות איזשהו עדכון, אבל... היי, רק שנייה, רק שנייה, פה רק התחילה ההחלטה. איתי מראה לנו פתרון של בעיה, כן. בעיקרון אנחנו צריכים, מה שאני מבין, כדי להראות שהפונקציה... אוקיי, יכול להיות שאני התבלבלתי, אני לוקח בחזרה. אני התבלבלתי, אני חושב שאנחנו צריכים להראות ש-px הוא... פוסט סמי דפינט, אז אני בעצם לא פתרתי, אני מצטער. לא, לא, לא לא, הראיתי ש... עשית בסדר. זה מה שאני צריך להראות, ולא ש-p הוא קונבקס, כאילו, כתוצאה מזה? אנחנו כבר הראינו בהרצאה שזה דברים שקולים, כן? כן, זהו, אם אז... חיסיון בכל מקום הוא פוזיטיב סמי דפינט, אז זה p כמורה. אז מספיק להראות שה-ICN הוא פוסט סמי דפינט, כן? אז... כן, כן. אז... כאילו, אני יודע שבגלל שה-F הוא קונבקס, כמור, כמורה, כן, פונקציה כמורה. אז ה-ICN שלו הוא פוסט סמי דפינית, ואז הוא מקיים שלכל Z, הדבר הזה, אני צריך לסמן פה, הוא גדול שווה מ-0, לכל Z ששונה מ-0. ואז אני פשוט מה עשיתי פה? אני לוקח את ה את ה את הביטוי הזה ומפעיל z טרנספוז מצד שמאל ו-z רגיל מצד ימין לכל z ששונה מ-0 ופשוט עושה כאן החלפה של טרנספוז ואם אני מסמן את y להיות az, אז אני מקבל ש-y טרנספוז ה-סיאן של y. אנחנו יודעים שלכל z זה נכון שזה גדול שווה מ-0, אז בפרט זה גדול שווה מ-0. ובעל פה הייתי אומר שכאילו אני יכול להגיד שזה נכון לכל y, כי אני יכול למצוא z כזה ששווה ל... A מינוס 1 y. זה קצת פחות נקי, כי אנחנו לא הנחנו שמטריצה A היא הפיכה. כן. אתה כמעט הלכת בדרך בסדר, אבל פה אפשר לעשות קצת יותר נקי. קצת יותר נקי. אולי נשאיר את זה לסטודנטים כעבודת בית, או מישהו עשה כבר בצורה יותר נקייה. יש עוד מישהו שמתנדב? פה הבעיה מה פעם הייתה שלך, הבעיה? בעיה שלך שהראית, שסימנת גם Z מכפיל חיסיון של F, כן? וגם ניסית חיסיון של P, של P. צריך סימנים שונים. אם חיסיון של F אתה מכפיל ב-Z, אז פה צריך להיות Y. ואז מזה כן. אפשר... בוא נראה, אולי... אז כאילו, ה-Z יש שווה Y, Y, A, Y? זו הכוונה? שנייה. אם... בוא אני אנסה...
לצאת, תשאיר מסך שלך. איפה כותבים פה? כל דברים משתנים כשמישהו אחר משתף מסך. View options. Annotate. נגיד אני, אתה התחלת עם Z, כן? שפה זה Z, כן? אז עכשיו אני אסמן ש Y שווה נגיד AZ. אם אני מסמן Y שווה AZ, ואני איש, ומטריצה כולה, אז Y טרנספוז W, כן? W, Y. W זה מטריצה כולה. וזה סימנו כמו W, כן? אז זה יהיה A, Z טרנספוז A, כן? A טרנספוז. A טרנספוז, A טרנספוז. נבלה. F, A, Z, כן? זה, קיצור. אנחנו רואים פה ביטוי שאיזשהו וקטור מכפיל חיסיון של F, כן? וקטור? וואה, אני ממש התבלבלתי גם. כנראה שאני עייף היום. אבל שנייה. כן, Y טרנספוז. אני בסופו של דבר רוצה לקבל Y טרנספוז נבלה F Y, שאני יודע שהביטוי הזה גדול שווה מ-0. אולי התבלבלתי באיזשהו מקום, אבל הרעיון די ברור. פה לא צריך להפוך שום דבר. זהו. למישהו יש הערות? אפשר לשאול שאלות? כן. קודם כל, כאילו הביטוי הראשון שקיבלת, כאילו שהגרדיאנט בריבוע, או איך קוראים לזה? כאילו המשולש חיסיון, בריבוע. חיסיון. חיסיון? נבלה בריבוע. נבלה אוקיי. בריבוע זה חיסיון, כן. אוקיי, אז כאילו מאיפה, אני לא זוכר שפיתחנו את הביטוי הזה, שנבלה בריבוע של P, זה כאילו A טרנספוז, נבלה בריבוע. תפתח וידאו. תפתח וידאו מלפני שבוע, זה טוב שכל הזומים שלנו שמורים, ותוודא. אנחנו גם בתרגיל בית יהיה לכם, יהיה F של AX, כן? ויהיה גרדיאנט שלו, זה משהו כמו A טרנספוז גרדיאנט של F, כן? וחיסן שלו גם פיתחנו, זה A טרנספוז חיסן. הוא כל כך מפריע, זה דבר שקופץ כל הזמן תחת יד שלי. זה פיתחנו לפני שבוע, תפתחו זום וטוב שיש הקלטות. ואנחנו הגענו, טוב, בוא נעצור עם דוגמה הזאת, תודה רבה. ואני אחזור לשיתוף מסך. יש לי עוד דוגמה אחת, אנחנו היינו קצת איטיים היום. יש לי עוד דוגמה אחת להראות שנורמה כללית זה פונקציה כמורה, כן?
יש נורמה 2 ויש נורמה 2 זה שורש מסכום בריבוע, זה יוקלידיאן, זה סטנדרטי. יש נורמה פי, שבמקום 2 אפשר להשתמש כל מספר מ-1 עד אינסוף. ויש נורמה כללית, שהיא מוגדרת על ידי מספר תכונות, שהיא גדלה שווה מ-0, למדתם באנליזה כללית. באיזה מקצוע למדים את זה? מי ראה את ההגדרה הזאת? תגידו בעל פה. אם לא, אז טוב מאוד. זה שימושי מאוד לדעת הגדרה של נורמה כללית. קל מאוד להראות שכל נורמות שאנחנו יודעים, הן מקיימות תכונות האלה. שזה פונקציה מ-x שהיא שלילית, שהיא 0 כש-x 0, כשמכפילים x לאלפא, אז נורמה מכפילים לערך מוחלט של אלפא. אני שכחתי לתכונה הזאת, יש שם מיוחד, ויש משוואה משולש, אי שוויון משולש. והראינו, בכל שנה אנחנו מספיקים להראות, משום מה היום היינו קצת יותר איטיים, מספיקים להראות שנורמה כללית זה פונקציה כמורה. אתם מוזמנים לראות בזום, קודם כל לנסות לפתור לבד. אני מתלבט לתת לכם עוד 10 דקות. מה אתם חושבים? אבל יהיה בונוס. בוא נשאיר. מי שרצה לקבל בונוס, הוא יכול להישאר. מי שממהר, יכול ללכת. מי שיפתור ויראה לנו פתרון, אז להראות שלפי תכונות האלה, עם פונקציה עם תכונות האלה, היא מקיימת תכונות של פונקציה כמורה. אם אני כותב ש-F, נו, איפה הכתיבה שלי? כן, אם אני כותב ש-F של X, מעצבן. שווה ערך מוחלט של X, נורמה X, אזי F מ-alpha X פלוס 1 מינוס alpha Y שווה, קטן שווה, כן? alpha F של X פלוס 1 מינוס אלפא f של y. זה ההגדרה של פונקציה כמורה. אז לנורמה אתם מוזמנים להראות שזה נכון. אני יכול להראות? בסדר, אבל אחרים גם התחילו לעבוד. נגיד ניתן לך עדיפות, ניתן לך עדיפות. סלם. תראה, היית ראשון. מעולה, יש כל כך הרבה ידיים, אז למג'ד הוא היה ראשון, יש עדיפות. בבקשה. אבל אתה שוב פעם תתחיל להראות לנו בלי צילום, או עשית צילום? עשיתי צילום. כל הכבוד. בלי תמסך? תודה, כן. תודה רבה. אוקיי. אז נתחיל, צריך להוכיח שאלפא x פלוס 1 מינוס אלפא y.
הנורמה של כל זה, לפי תכונה 4 אפשר לפצל את זה, שזה קטן מהנורמה של AX אבל פלוס הנורמה תן שמות לתכונות. אני לא זוכר מה השם של משולש. אי שוויון משולש, נכון. כן. אי שוויון משולש זה קטן מאלפא איקס נורמה פלוס הנורמה של 1 מינוס אלפא כפול y, ואז זה לפי תכונה 3 אפשר להוציא את האלפא, זה אלפא בערך מוחלט כפול נורמה של x פלוס ערך מוחלט של אלפא מינוס של 1 מינוס אלפא כפול נורמה של y, ומכיוון שאלפא שייך ל-0 ו-1 אז הוא חיובי, אפשר להגיד חיובי, אפשר להוציא אותו מהערך מוחלט. כן. אז וזה מקיים את האי שוויון, שהנורמה של אלפא x פלוס 1 מינוס אלפא y קטן שווה מאלפא כפול נורמה של x פלוס 1 מינוס אלפא כפול נורמה של y, וזה נכון לכל אלפא בין 0 ל-1. טוב, תודה רבה. תודה רבה. יש שאלות, הערות? טוב, אז בזה סיימנו. ואתם כבר קיבלתם תרגיל בית, כן? התרגיל בית חייבים בשותפים או כי כתוב in pairs? בגדול זה בזוגות. אם מישהו רוצה exception, זה צריך לקבוע עם מתרגל, אם הוא ייתן רשות, או לחפש את הזוג בקבוצה. יכול לשאול בשיעור, עכשיו זה סוף שיעור, נכון? אם יש מישהו שעוד אין לו זוג? אני אענה עדיין. אוקיי. רק שנייה, אני אפילו...